2018 פגשתי לראשונה את המועמד לראשות המועצה מר אסיף איזק. לא הייתה בינינו היכרות מוקדמת. סיפרתי לו את הבעיות בהן נתקלנו לאורך השנים. הוא מיד הבטיח שיעשה כל אשר יוכל כדי לתת חיים טובים יותר לתושבי השכונה. בפגישה עמו הבטיח כי שכונת קנדי תטופל על ידו באופן אישי עד למציאת פתרון וכך היה. אסיף עסק בנושא באופן אישי, הביא לשכונה לסיור את השרים הרלוונטיים, מנהל מקרקעי ישראל, הוועדה המחוזית והוותמ"ל. הוא הצליח להכניס את הפרויקט לתוכנית הוותמ"ל. חשוב לציין שלא כל פרויקט בארץ נכנס לתוכנית ותמ"ל. הוא לא נכנע גם כשקבעו שפרויקט קנדי הינו מוצר מדף. כלומר, אין התכנות לבצע את הפרויקט. אסיף ממש לא נכנע, חיפש מתווה, חזר לשר השיכון מר אלקין, ויחד הם הגיעו למתווה שגם מנהל מקרקעי ישראל הסכים. היום אנו עומדים לפני הגשת תוכנית לטאבה, ותוך מספר חודשים נראה דחפורים בשטח. כן, לפעמים חלומות מתגשמים, תודה אסיף. בימים של דיונים על ההיפרדות, מאוד חששתי שנושא קנדי ייפול בין הכיסאות. פניתי לאסיף, והבטחתו הייתה שאת הפרויקט הזה הוא יסיים ויביא בשורה לתושבי השכונה. יש לציין שכל בקשה שהפניתי לב בעיני השכונה נענה בחיוב. לדוגמה, גן שעשועים שהיה עם מתקנים מתפרקים, הגן לא היה בתוכנית העבודה של הוועד, ובכל זאת דאג למתנדבים שיקימו את הגן. אסיף, אדם אנושי, אכפתי וקשוב. כולי תקווה שימשיך עוד קדנציה אחת לפחות, כדי שנראה את שכונת קנדי מטופחת ללא ביוב זורם, ללא הקירות צדוקים וחיוך על פני התושבים. כעדה להישגים הרבים, אני בטוחה שאסיף ימשיך לתרום ולתמוך בתושבי קנדי בפרט ובתושבי עתלית באופן כללי. מאחלת לך בהצלחה.